אוקיי, מניעה ראשונה להיום, RKT. המניעה הזאת פותחת בגאפ דאון פראי לחלוטין. אתם יכולים לראות את המחיר סגירה שלה אתמול, את המחיר פתיחה שלה היום. בדרך כלל מניעות כאלה יורדות חזק, עולות חזק, ואחרי זה מתרסקות. לחצתי, אני כבר בשורט של 3,000 מניות, מחיר כניסה שלי 61.51, מחיר ממוצע כי עשיתי כמה הגדלות תוך כדי. סך הכל שימו לב, המניה ירדה היום ב-8.8%. בדרך כלל מניות כאלה יורדות ועוד יורדות חזק במהלך היום. בהתחלה הן נכנסות למעין מצב שבו אנשים מוכרים בפחד, אחרי זה יש כאלה שממצאים כלפי מטה, אתם יכולים לראות את המניה עולה קצת, ואחרי זה בדרך כלל הלחץ מכריע אותם והמניה מתרסקת. יש לי 3,000 מניות בשורט, כרגע Unrealized אתם יכולים לראות $768. המניה ממשיכה לרדת. כרגע 61, אזור ה-61, 20 ומשהו. אני צופה קצת בעיות באזור ה-61. במספר עגול, בדרך כלל יש הרבה קונים באזור המספר העגול. עדיין לא נגעתי בכל הכמות, מינוס 3,000, אני בשורט של 3,000 מניות. בואו נראה מה קורה איתה בהמשך. בעיקרון עם אצבע על הכפתור מוכן, במידה ואני ארגיש שב-61 היא לא תשפור את הלואו. אני מתחילה להתקרב ל-61. יש כבר רווח של $1,300, זה עדיין לא מעניין אותי. אני חושב שאם היא תשבור היא תרד בצורה חדה, וזה מה שמעניין אותי בעיקרון. הירידה הזאת של ה-30, 35, 40 סנט, בדרך כלל מתחת למספר עגול, זה מה שבדרך כלל נותן את המכה, מכת המחץ הסופית, שבסופו של דבר שם אני אמור לקחת את הרווח. הנה ה-61 עגול, בוא נראה מה קורה שם. מקווה שהיא תשבור. לא סימן כל כך טוב, 61.04. בואו נראה מה קורה הלאה, עדיין $61. 61.03, יש כמה קונים שם שקונים את המניה כשהיא כאן על ה-61, עדיין מצפה לשבירה, הנה זה בא. בבת אחת, ראיתם באיזה מהירות? בום. אוקיי. הנה אנחנו יודעים. זה השלב שבו אני רוצה להתחיל לממש. יש לי 3,000 מניות בשורט, נממש בינתיים 1,000. ביי. ירדתי כבר, כמו שאתם רואים, למינוס 2,000, מימשתי 850, 1,700 עדיין פתוח. אוקיי. בדרך כלל בשלב הזה היא צריכה להתחיל לחזור כלפי מעלה. אני מתכונן לממש כאן עוד. אם היא תראה סימנים שהיא עולה, אני רואה סימנים שהיא עולה, שימו לב, אני כבר מתחיל לרדוף אחריה, זה לא הכי טוב. שלחתי עוד 1,000 מניות לקנייה, לא קיבלתי את הכל. 1,473. ניסיתי להגיע למינוס 1,000, אני ב-1,473, אתם יכולים לראות שהמניה פשוט זינקה כלפי מעלה, היא כבר מעל 61. אוקיי, מימשתי בערך מחצית מהכמות, $1,280 רווח. יש עדיין מחצית ב-613. בוא נראה מה קורה בהמשך. מניה שברגע זה אני קונה אותה, קניתי WAT. אני בהפסד כרגע, כמו שאתם רואים, של $30 על המניה הזו. בוא נראה מה קורה שם. שימו לב, מניה מאוד מאוד חזקה היום, עושה ריברסל תוך כדי העלייה. בואו תראה מה קורה בשוק, תשימו לב לשוק. השוק עולה, הנה זה ה-S&P 500, מה שאתם רואים כרגע. זה הספאי. אני חוזר לראות את RKT, עדיין ברווח שם, נראית טוב להמשיך ירידות. וואט כבר ברווח של כ-$150. זה השלב שבו אני רוצה להתחיל לממש, היא עולה עוד. $800 מניות, מכרתי, מימשתי $182, עדיין $50 פתוחים. נראה טוב להמשך, אבל אני חושב שהיא קצת מתוחה כלפי מעלה, אני הולך למכור קצת. אוקיי, זהו זה, נגמר הסיפור של וואט ב-200 ומשהו דולר.
RKT עדיין נראה טוב לירידות, עדיין פתוח עם 1400 מניות. מתחיל קצת לחשוד ב-RKT, תשימו לב שהיא כבר לא כל כך מתחשק לה לרדת. נראה לי שהגיע הזמן לסיים את הפרשה הזאת. אוקיי, גמרנו. אפס מניות ב-RKT. נגמר בסביבות 2,000 דולר רווח. יכול להיות יותר טוב. WLP. מניה הזאת נראית טוב כרגע לעליות. קניתי. מאות מניות, אני כבר לא לוקח שום סיכון כרגע, הכמויות שלי קטנות יותר. לא מוכן להחזיר לשוק את מה שכבר הרווחתי בשוק. ככל שיום המסחר שלי מתקדם, אני נהיה יותר זהיר, הגיע הזמן לממש כבר 200 דולר רווח, 230. פקודת מכירה. מומש, שלום ולהתראות. אוקיי, 2,500 דולר לפתיחת המסחר, לא רע. שעה של עבודה.